השם טוב, השם רחמן, שבא שמו, אין לנו תורה ומצוות. הוא מדכא אותנו מה שמדכא אותנו, שבא שמו, כבר צריך לשמוח. כל מצווה, כל דבר טוב שהוא עושה. מה זה זכות לעשות עוד דברים טובים, עוד. כל הזמן זכור. שבא שמו, ברוך השם עולם יפה, עולם טוב. שבא עולם טוב, שבא שמו. שבא תורה, איזו תורה יפה. איזו תורה, איזו מצוות. איזה דברים טובים אתה לא לשגוף. היה לנו צדיקים באים כאלה. היה לנו את רבנו אמרת. תלמידיו הקדושים, רבי נתן, תלמידיו. משהו. להם הכל יהודי שזכה טוב, לטעם המתוק של העולם. חיים פתוקים וטובים, כשאדם עושה כל יום שעה בודדו. כשהאדם רוצה להתקרב להשם ברך, לשוב בתשובה, צריך שיהיה לו אלפים ובבות עליות וירידות בשביל. זה העולם הזה. לדעת שזה העולם הזה, זה המציאות, לעזור בתשובה על זה שתדע את הדרך, איזה חיוב, איזה עולם יפה, איזה עולם הטוב. רק שבו כמת הטוב בו לעולם, כמת הטוב, כמת הרחמן, איך העולם יפה, איזה תורה יפה לתה לנו. אבל רק שתקדנו לצדי, שמלמד את השכל הזה. בדיחה. טוב, בגלל שאנחנו נמצאים, איזה פרשה? פשוט נוח, מאוד נוח. הכי נוח שבעולם. נכון? פרשת נוח. אז פרשת נוח יש בדיחה של הפרשה. איך נוח ידע איזה בהמות להכניס לטבע? כתוב בתורה. שיניים, שיניים תביא לכתבה. הוא ראה מי שחייכה, פרה שחייכה, הכניסת לטבע. לא חייכה, אבל הלך אליו בבול, ידע. תסתכל מה הוא משהו. שיניים, שיניים. אני לא יודע בדרך לקרוא, לא? כתוב שניים, לא? שניים, שיניים, מה זה שניים? העיקר, כשמישהו לא מחייך, דורקים אותה לבבול. לא, השתנה בקיצור. מה השם? כמו שאמרנו פרשת נוח, זה יהיה לנו מאוד נוח השבוע, בוא השם. אז זה השם מח. נאמר קצת קוטי הלכות, שתבא שמו, רבי נתן מברסלב. כן. אומר רבי נתן, על פרשת השבוע, כותב רבי נתן, ובאת אל הטבע. זה שמובא בזוהר הקדוש, שלא היה רועה נאמן כמשה, שמסר נפשו בשביל בני דורו. כי נוח לא ביקש רחמים כל כך, ואפילו אברהם אבינו, שביקש והתפלל אנשי סדום ועמורה, אבל לא כמשה, שמסר נפשו, אמר רק שבו שמה, לא מבין כלום, אני לא מבין. או אתה מוהלם, אם לא תמחוק אותי. אני אינה מסבירך. לא מבין, חתול, לא יודע. אתה כל יכול, לא? אתה גם כל יכול למחול. כל יכול לרחם, כל יכול לתקן. אתה לא בן אדם שיש מצב, אין מה לעשות. אתה כל יכול.
הולכו עד הסוף. סיבה להם, לא, נהן הנה. עשה נפשו. של עם ישראל. כתוב בזוהר, שבאמת, אם משה היה בזמן נוח, לא היה נהיה מבול. כי באמת הצדיק הדור, הכל תלוי בו. כי לפי עוצם זכותו, קדושתו, כן יכול לגלות ביותר החסד הנעלם. שעל ידי זה החסד, הוא יכול לקיים את העולם בכל עת, אפילו אם העולם רחוקים כמו שהם רחוקים. מדבר אליי איזה יהודי, אמרתי לו, שמע, חיים טובים, מתוקים. למה אתה עצוב? אתה יודע למה אתה עצוב? כי אתה לא עודף את עצמך. זה כל אחד פה, אני אומר לכל אחד. אתה לא עודף את עצמך, אדם חושב ש... שיש כוסלים שהם זורזים. עוזרים את תשובה, זהו, כל הזמן לא עצמך. תרגע. בסדר, שלך אתה עושה חזור בתשובה, טוב מאוד. אז איך עוזרים את תשובה? מחייכים. השם, יש תורה ומצוות, עושים מה שזוכים, מה שהשם נותן לנו, וזהו, מהם הלכנו. יש צדיק נפלא בעולם. הכל יפה. הכל טוב, מה? השלווח באמת מבין את הבן אדם. רק הבן אדם, הוא לא עודף את עצמו. כל הזמן לא מוצא, כל הזמן. לא מוצא, לא מוצא. אם הלא מרוצה היה מביא אותו להשתפר, הלא מרוצה מביא אותו או לדיכאון או לעצבות, או גם סתם להיחלש לגמרי. אז רב נתן מסביר שמשה רבנו, כל צדיק שבכל דור ודור, לפי הזכויות שלו, הקדושה שלו, יכול לגלות ביותר החסד הנעלם. שעל די זה החסד הוא יכול לקיים את העולם בכל העת, אפילו אם העולם רחוקים כמו שהם רחוקים. אפילו אם העולם כמו, לא יודע מה, הוא יכול לקרב את העולם. אין מצב שאפשר תקרים. אין. כל מצב. משה רבנו היה בזמן אברהם אבינו, לא היה נהפך את סדום ועמורה. סדום ועמורה, איזה עוונות עשו, נורא. בסדום היו ממש... אלה חוקים, משהו, חוקים. לא יודע איפה המציאו את החוקים. אלה מיטה, הם היו אוהבים, הם קראו לעצו כולם שכל האורחים יהיו סימטרים. מיטה בגודל מסוים. כל אורח שבא שמים אותו על מיטה, אם הוא נמוך, מושכים אותו, מושכים אותו עד שיהיה בגודל מיטה, כמובן פרקים אותו כמובן. פשוט מה אנשים סימטרים. ואם הוא גבוה, אז הם חותכים לו את הרגליים, שיהיה בדיוק כמו זה. משהו. אליהם. אליה זה עבד אברהם. אז רק עליו אבן. אז ירד לו דם, אז הוא כתבע אותו בבית משפט. אז שופט אומר, מה אתה תובע אותו? אתה צריך לשלם לו כסף. הוא עושה לך דם. זה דם, זה טוב שיוצא, זה בריא, אז מה, הוא ריפא אותך, אתה עוד, אתה כועס עליו? שלום לו כסף. מה עשה עבד אברהם? לקח אבן, זרק על השופט, עושה לו דם, עכשיו מה שאני חייב לו, שלום לו אתה. אלה הם חוקים, משהו. צדקה, מישהו נותן צדקה, תולים אותו. קריאה, נותן את הצדקה? אם הקשבור לא נותן לו כסף, אז השם רוצה שימות מרעב, אז למה אתה נותן לו צדקה? אתה עובר חוקי השם. אז כמו שאתה עמדת עכשיו, עדי שלך, שיתלו אותך. אלה בחוקים, משהו חוקים. משהו רשעים, שם של עמים. אברהם חיפש 10 צדיקים לא מצא. 10 לא מצא. אברהם מתפלל עליהם, וכשאברהם אמרנו לה שאין 10 צדיקים, זהו שתק. אם משה רבנו היה, משאבנו, לא היה עוצר עד שהם בטל את הגזרה. לא מבין כלום. את הכל יכול, תמחה להם, תקרב אותם, תחזיר אותם בתשובה, מה זה להרוג אותם? כן. למה אומר רב נתן, שאפילו אם הם רחוקים כמו שהם רחוקים,
תמיד יש חסד הנעלם שאין מגיע לשם שום פגם כלל. שלדי זה יכולים לקיים העולם תמיד. אבל הכל תלוי בכוח הצדיק הדור דייקה. כי באמת השם ברך ברא את העולם וחסדו לבד. בחינת עולם חסד ימלא. אבל אחר שברא העולם, הכל תלוי בצדיק הדור. כפי כוחו ורצונו של הצדיק, כן מקיים העולם, והכל תלוי בו. אבל כן, אפילו בדור המבול, אם היה אז מי שיוכל לגלות החסד הזה, הנעלם, כמו משה רבנו עליו השלום, שהוא היה לו את הכוח הזה, היה באפשר שיתקיים העולם גם אז, בלי מבול. כאילו שהעולם עשו עבירות, נורא, מה שכתוב בשעת השבוע, כי השית כל בשר דרכו, כאילו הבהמות, ההיות, משהו נורא. הקלקול הגיע על בצורה נורא. באמת, אם כבר הזכרתי את העניין הזה, כאילו שהשית כל בשר דרכו, כאילו שנתקדם, אז ראיתי פה מאמר יפה, להסביר, כי זה קצת באמת שאלה. מילא בני אדם, אם בני אדם משחיתים את הדרך שלהם, טוב, אז מובן, כי זה בני אדם, יש להם חובה, יש להם בחירה, יש להם יצרה, אבל בהמות, חיות, הרי להם יצרה. אז איך הגיע מצב שגם הם נהיו, מה זה, מגיעו כזה מצב, מה זה, אז בהם כזה שיגעול, מה קרה, מה אמרנו? בהמות, חיות, אין להם יצרה, אין להם בחירה. אז למה גם הם השחיתו את דרכם? כל בשר, אפילו בהמות וחיות. איך זה? פה ראיתי מאמר מאוד יפה. כן? בגמרא בסנהדרין, דף ק"ח, נבואה שבדור המבול, השחיתו דרכם לא רק בני האדם, אלא אף הבהמות, שינו את ההתנהגות שלהם. ותמוה, מה שאמרנו, בשלמה אגבי האדם, שהוא בעל בחירה, שיש לו יצרה וכו', טוב, אז הוא בחר ברע, והלך אחרי הרע, עד שהוא הגיע למצבים נוראים. בסדר, בן אדם אתה יכול להבין. אבל גם בבהמה, של הבחירה, וכל מה שעושה, אז זה על פי טבעה, איך ששם ברא אותה בטבע שלה. יכולה לא שייך כלל, שתגיע למדרגה כזאת, שתשחית דרכה. אז הספר, קוראים לו בית הלוי, עונה השאלה הזאת. הוא מקדים, יש כלל גדול במעשה האדם. ידוע שכאשר האדם מתרגל בעשיית עבירות מסוימות, נעשה הדבר במשך הזמן כאין טבע. נהיה לו כמו טבע. אדם נכשל באיזו עבירה מסוימת, הרבה זמן, כבר נהיה כמו טבע אצלו. אפילו שבשכל שלו מבין שהוא לא עושה טוב, הוא לא מסוגל להתגבר. גם אנו, זה בא נהיה כמו טבע. הוא מבין בשכל שהוא לא עושה טוב, וזה לא בסדר מה שהוא עושה. אבל זהו, כמענו. מרוב שהוא נכשל באיזו הרבה פעמים, נהיה כבר כמו טבע אצלו. שהוא לא מסוגל. שישריש בעצמו. אז הוא אומר פה, ההשפעה הרעה שיש למעשה העבירה אינה מצטמצמת רק לגבי עובר העבירה בלבד, שכבר הוא עצמו, שהוא עובר את העבירה כל כך הרבה פעמים, כבר זהו, נהיה כמו טבע אצלו הדבר הזה. אלא היא פועלת בכל העולם כולו, כל העולם הזה. ולא שדווקא אם הוא עושה את העבירה בפרהסיה שכולם רואים אותו, אז נגיד שזה משפיע על העולם. שבדי כשהוא עושה את העבירה באפרסיה, שיטה זה משפיע על העולם, כי רואים אותו, ומי שרואה אותו לומד ממנו וכו'. זה ברור שזה משפיע על העולם, שאתה עושה עבירה באפרסיה. אבל אפילו שהוא אדם חוטא בצנאה, חדרה חדרים, כן? כי מה שנמשך אחרי איזושהי תאווה, הרי הוא מגביר את כוח התאווה הזו בעולם, אפילו שהוא בחדרה חדרים, אפילו בסתר. הוא אומר,
ודאי שעושה דבר עצה, פשיטה שזה משפיע על העולם לרע. אבל אפילו אדם עושה את זה בין ובין עצמו. עצם זה שהוא עשה את הדבר הרע הזה, אז הוא ממשיך את הכוח הרע הזה בעולם, את כוח התאווה הזאת בעולם. עד שמשרישה בטבע כל הברואים. עכשיו אם זה רק בן אדם אחד, אז כמה הוא יכול להשפיע על כל הבריאה? אז גם הבהמות טיפה יכנס בין תאווה, טיפה מה זה כלום בבן אדם אחד. אבל בגלל שבדור של נוח, כל בני האדם המשיכו אחרי הרע, אחרי התאוות, אז יוצא שהם הכניסו את הטבע הזה בכל הבריאה כולה, עד שזה השפיע על הבהמות והחיות. כך הוא הסביר. וזה באמת הסבר נכון? מה נפקא מינה? נפקא מינה, שנדע, כשאדם עושה רע, הוא מזיק לא רק לעצמו, אלא מזיק לכל הבריאה כולה. והבן הוא מביא וכותב מהרן תואם ממתת שאפילו אדם רק חושב מחשבות רעות הוא מטמטם את חלל הבריאה. ככה כותב הרבי, כותב מהרן. והוא אומר פה שלא רק זה משפיע על בהמות והחיות כמו שאמרנו, הוא אפילו על הדומם זה משפיע. כמו שכתוב, תבואו ותטמאו את ארצי, הארץ זה דומם. אפילו זה לא רק משפיע על, על בהמות והיות, אלא כשיש רע, משפיע אפילו על הדומם. כתוב פסוק, ותבואו ותטמאו את ארצי, שעל זה מעשיהם טימאו את גוף הארץ. מאחר ששחיתו בני אדם, את דרכם מושפע גם בבהמות. לכן כתוב ונאמר, והיה לאלוקים את הארץ והנה נשחתה, כלומר שטבע הארץ בעצמו נשחת, כך כתוב בחומש, קלקלו את כל הבריאה כולה. את הארץ, את הדומם, את הכל, את הצומע, הכל. כל הבריאה כולה קלקלו, את הבהמות. לכן, אמר הפתרון, יאללה, צריכים, כל הבריאה הזאת נחסל אותה. נתחיל מחדש. למים יש לו את הכוח לתאר את הכל, לתאר את כל התאומה הזאת. נעשה להם מקווה, נעשה מקווה לכל העולם הזה. נעשה להם מקווה. נתביא את העולם הזה במקווה. אז זה שנתביא במובן והמאול. עשה למקווה לכל העולם. אבל נתאר את כל העולם, וזהו, נתחילה לחדשה. אבל זה החידוש שלמדנו עכשיו, אני נלמד עוד, שאם יש צדיק כזה גדול, אפשר בכל מצב לתקן את הכל. הכתב לי בצדיק של הדול. הוא אומר פה, אך כשם שהרשעים מגבירים על ידי חטאים את התשוקה להרע בעולם, כך מגבירים הצדיקים עדי מעשיים הטובים את התשוקה לעשות טוב בעולם. נמצא שאדם מקיים מצווה, עושה דבר טוב, מתנהג בצורה טובה, מחשבות טובות, רצונות טובים, אז הוא משפיע השפעה טובה על העולם כולו. צריכים לדעת תמיד שהטוב היא לטובה מרובה. כן? ואפילו אם הוא עושה את המצווה בחדרי חדרים, אז במעשה שלו משום זיכוי הרבים, תיקון העולם כולו, לפי מה שהזברנו השכל הזה, אם אדם עושה מצווה בחדרי חדרים, שלא רואים אותו, כשהוא עושה בפרסיה, אז לפעמים זה משפיע על ההרים, מחזק ההרים, אתם דוגמה להרים, פשיטה זה משפיע, אבל רואים את ההשפעה ישר, אבל אפילו אדם עושה בחדרי חדרים, כמו שברא אמרנו שזה משפיע, אתה רע בעולם, ככה טוב, משפיע את הטוב בעולם, לכן יוצא שהוא, כל מצווה שאדם עושה, יש ממש במעשה, יש זיכוי הרבים, תיקון העולם כולו. לעומת זאת, כמו שאמרנו, כל מעשה רע, מקלקל את שאר הברואים, ואת העולם כולו. וכן כותב הרמח"ל, אם האדם, המשך אחר העולם, להג מבוראו, והנה הוא מתקלקל, הוא מקלקל העולם עמו, כך הוא אומר הרמח"ל. אם הוא שולט בעצמו, ונדבק בבוראו, משתמש מן העולם להיות לו לסיוע עבודת רואו, הוא מתעלה בעולם עצמו, מתעלה עמו. כתוב מסילת ישרים, ממשה חיים לצטו. זכותו יגיד לנו, שעליו אמר, הגאון מבינה, שאם היה יודע איפה הוא ימצא, היה הולך ברגל בשביל לשמש אותו. אז על פי הדברים האלה שלמדנו, מתבררים דברי הגמרא. כתוב, זכה צדיק, נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן.
חייב רשע, נותן חלקו, וחלק חברו, בגיהנום. זה מסכת חגיגה, דף ט"ו. כאן הגמרא אומרת, עוד פעם, מה הגמרא אומרת? אם זכה צדיק, אז נוטל, פשוט לוקח חלקו, חלק חברו, בגן עדן. חב שלום, מתחייב רשע, נוטל, פשוט לוקח חלקו, חלק חברו, בגיהנום. חורה, לא מובן. איך יקרה כדבר הזה? שהצדיק יזכה בחלק חברו, במה שלא עמל בו. איך? בכלל ההפך, מדוע התחייב על השעה? קבל עונש כפול, גם את החלק שלו, גם החלק של חברו, קבל פעמיים גיהנום? מה זה? לא מובן? למה? צריך פעמיים? אז לפי הדברים הנעל, הוא בא לדבר היטב. אחרי שיבוא הצדיק לעולם האמת, נמצא לפניו המון המון מעשים נשבים בזכותו. מה ביומר? אני לא עשיתי את כל המעשים הללו. מכאן באו אליי כל החלקים האלה. חלקי. איך? כן הרשע. פתאום יהיה מופתע. מה? לא עשיתי את העבירות האלה בכלל. לא עשיתי. כזה דבר רע לא עשיתי. כל כך הרבה עבירות מייחסים לי. מה פתאום? לא עשיתי. מה? יש לי וידאו. תוציא את הוידאו, תראה, לא עשית עבירות האלה, מה אתם רושמים על חשבוני? מה זה על חשבון שלי? אבל עכשיו מובן, לפי מה שהסברנו קודם, שמי שעושה טוב, הוא משפיע טוב לכל העולם, אז הטוב שהוא משפיע לכל העולם, לפי הטוב שלו, אז בשמיים יודעים בדיוק כמה טוב, כמה מצוות נוספו בעולם זכות זה שהוא עשה טוב. מוסיבים לו, הזכויות שלו, מישהו לא יודע. ואומר זאת, מי שעושה רע, משפיע רע על כל העולם כולו. אז בשמיים יודעים בדיוק את החשבון. עשה רע, בגללך נהיה העולם רע, בגלל זה נהיה כך וכך עוד עבירות, עוד זה, כל זה שכנס לחשבון שלך. לפי ההקדמה הזאת, אפשר להסביר את הגמרא, לפי ההקדמה הזאת, שהסבנו, שאדם עושה טוב אפילו בחדרי חדרים, או רע בחדרי חדרים, משפיע על כל העולם כולו. אם לטוב לטוב, אם לרע לרע. זה עכשיו מובן. כן, לכן הצדיק נותן גם מחלק חברו שהושפע ממנו לטובה. הרי אתה, בגלל שאני עשיתי בחדר חדרים מה שעשית טוב, אז נמשך טוב לעולם, מזה התעוררת אתה. בכלל אם לא הייתי עושה טוב, לא היית מתעורר אתה. אז התעוררת, עשית מצוות אלה, אז החלק שלך שייך לי. לכן הוא נותן חלקו וחלק חברו בגן עדן. כי החלק חברו אומר, אז מה, החלק הזה שייך לי. אני אשאר לי, בכוח המעשים טובים שלי התעוררת. כוח הטוב שלי התעוררת. להפך מזה, שרשן נותן מחלקו החלק של חברו, שהוא משפע ממנו לרעה. וכאן נשכיל להבין, מה רב על כל, שכל מעשה מצווה, הן במצוות שבין אדם למקום, והן במצוות בין אדם לחברו. מה רבה ועצומה זכותו שנקיים במצווה, אפילו אם הוא נער צעיר, שבעשותו מצווה כלשהי, הוא מביא תיקון וקדושה לעולם כולו. הוא מידך גדול ונורא, הוא הפגם שבכל חטא, שעל ידו נגרם קלקול בבריאה, וממנו מתפשטת טומאה בכל העולם. וההשפעות האלו הן לטובה ולרעה, לא על הבריאות לבד, הן משפיעות כי אם על החי ועל הצומח ועל הדומם, הבריאה כולה. אז כמובן שלומדים כזה מאמר, חייבים לשמוע ישר דיבורים של התחזקות. איזה התחזקות? כי בדרך כלל שאדם עושה איזה עבירה, עכשיו ישמע כזה מאמר, מה? וואי, אז כמה קיקצת כל הבריאה כולה? ואם ככה הוא נודב את עצמו, עכשיו יהיה לא הכי לדוב את עצמו, או בגריב על כפליים. אומרים שעכשיו, מעכשיו תראה, נשתדל לראות, לתת חיוכים. זכור תמיד שהתשובה וכל החיים האלה רק לחייך. חיים מתוקים, חיים יפים. השם טוב, השם רחמן. שתבא שמו. תראה לנו תורה ומצוות. הוא מזכה אותנו, מה שמזכה אותנו, שתבא שמו. כל צריך לשמוע. כל מצווה, כל דבר טוב שהוא עושה. מה זה זכו אותו לעשות עוד דברים טובים, עוד. אבל אם הוא הולך עם היצרה שהוא לא מרוצה, הוא מדוכא, הוא רק כל הזמן חושב שהוא לא בסדר, הוא לא בסדר, זה לא מועיל אף אחד כלום. לא מועיל אף אחד כלום.
רואים. נחזור מה שהתחלנו לקרוא על הצדיק, שבכל הצדיק אפילו העולם הגיע למה שהגיע. אם הוא יכול ממש לזכות, ממש להמשיך חסד כזה, תקן את העולם. המת של נוח לא מסר נפשו כל כך כמו משה. והיה מגלה החסד אני עליו אז, הכל היה מבול בעולם, והחליף את כל העולם. אפילו נוח היה מוכרח להסתיר עצמו בתיבה, על פי שהרבה רבע מסר לפניו. אבל מאחר שניצר רשות למשחית, לא היה יכול להתגלות החסד הנעלם להגן עליהם, אפילו על נוח עצמו. אולי מסתתר, גם הוא היה הולך. כן, אפילו נוח הצדיק היה מוכרח להיות סתום ונעלם ונסתר. כי הצדיק הוא בעצמו התורה, מבחינת החסד שדיברנו עליו. וכן מחמת שלא היה בו כוח לגלות החסד. וכן הוא היה מוכרח להסתתר מן העין, בטבע כדי שיהיה בעלם, כמו שהחסד הוא עכשיו בעלמה גדולה, גם הוא צריך להיעלם, גם הצדיק צריך להיעלם, שאם לא גם הוא יפגע בו עמידת הדין. וזה לבד נשאר שארית בארץ שלא נחרב העולם לגמרי. אבל משה רבנו עליו השלום מסר נפשו מיד, עד שהיה מגלה ומעורר החסד הנעלם ומקיים העולם תמיד. אשר עד זה ביטל גזירתו יתברך, קיים העולם, ועל פי שעשו מה שעשו, עשו עגל, עשו עבירות, נוראות, עבדו עבודה זרה. כפרו בכל התורה כולה, עבדו עבודה זרה. תעדי החסד הנעלם יכולים לקיים העולם תמיד, כמו שהסברנו. אומר פה רב נתן עוד, על זה השם, כתוב בתנ"ך התיבה בחודש השביעי. אז אומר, העין מומד בזוהר, שכתוב שם שנוח, לא ביקש על בני דולו. והשי עשה מהטבעה, ראה כל העולם חרב, התחיל לבכות עליו. מה, יזו, מה נחרב כל העולם? כל העולם נחרב, הכל. חיות, בהמות, הכל מת. כל הצמחייה, הכל מת, עולם מת. ערוב. התחיל לבכות. השיבו הקדוש ברוך הוא, ראה רשע, רשעתיה, ראה שותה. כתוב בזוהר, אם לא זוהר היה כותב, היינו כותבים את זה, לא קוראים את זה. אתה רואה שותה. בקיצור, עכשיו אתה עולה, כעין אמרת, דן, ולא מקודם, עכשיו אתה אומר מה שאתה אומר, ובוכה עכשיו, לא מקודם, ושחטתי את הארץ. אז כמובן ששם הזוהר, משם מביא את השבחים של משה רבנו, וגם מובן, שם, שבשביל זה לא ביקש לנו החלחמים, על בני דולו, למה? כי אפילו הוא לא חשב בליבו שימלט. הוא חשב שהוא עצמו לא ימלט, אז איך הוא בכלל מבקש על מישהו אחר? בזוהר כתוב כמה הקשבוך הוא רוצה שיבקשו לחמים על ישראל. כמה? אפילו אם הם כמו שהם. כך כתוב בזוהר. הוא רוצה שיבקשו לחמים על ישראל. אפילו אם עם ישראל כמו שהם. איך שהם. טוב, אנחנו נקרא פה בסייעתא דשמיא קטעי הלכות שנתחזק מכל מה שלמדנו, נתחזק בעצמנו, נתחזק בעצמנו, נחזור בתשובה עם חיוכים ועצמים. חיוכים, כל הזמן זכור, השתבח שמו, ברוך השם עולם יפה, עולם מתוק, השם ברא עולם טוב, השתבח שמו, תלנו תורה, איזה תורה יפה, איזה תורה, איזה מצוות, איזה דברים טובים נתנו משבוכו. תלנו צדיקים נפלאים כאלה, תלנו את רבנו, תלמידיו הקדושים, רבי נתן, תלמידיו, השתבח שמו, עולם יפה, מצוות. השבוע כשיצאתי מהשדה, אמרתי לעצמי, תגיד, איך בן אדם יכול לחיות בעולם הזה? בלי התבודדות. מה איך הלכתי להתבודדתי? את בוא של עולם. לכם על כל יהודי שזכה לטעום את הטעם המתוק של העולם. חיים מתוקים וטובים. כשאדם עושה כל יום שעה התבודדות. לכם יהיה מתוקים. כל יהודי יזכה. כל הזמן באים אליי יהודים.
ואפילו יהודים שכבר פעם עשו קצת התבודדות ונפלו, והם מספרים לי ולא הולך להם וקשה להם ולהם שלום בית, כל אחד מהסיפורים שלו. הוא היה, יש לו ירידה ברוחניות, נו, מה אפשר התבודדות? מה אפשר התבודדות? זה לא עם השם. פה נתן חות הונאה לחג ג', כן? מביא רב נתן הכלל שכשהאדם רוצה להתקרב להשם ברך לשוב בתשובה, כן? צריך, מה צריך? מי נחש? אף אחד לא יכול נחש. גם אני לא הייתי נחש. רק רב נתן יכול לכתוב כזה דבר. שיהיה לו אלפים ורבבות עליות וירידות בלי שיעור. לא צריך לבלבל. בא אליי לפני כמה ימים, איזה יהודי, ממש רציתי לחזק אותו, ממש ראיתי אותו שבור. אז בא עם עוד חבר, אמרתי נכון, גם עליך עובר מדי פעם עצמויות וירידות. הוא אומר, כן, גם אני עובר עליי מלחמות. ולא הולך לי כמו שאני רוצה בכלל שילך לי. כל שאני מספיק ככה, וכל שאני מספיק ככה. מה אתה חושב? זה העולם הזה. אם לא תלמד להיות בשמחה, לדעת שזה העולם הזה, זה המציאות, זה הדרך. כמו שאמרתי לכם פעם משל. זה משל פשוט. אדם רוצה לנסוע מתל אביב לירושלים. אז טוב, הוא לא יודע, אף פעם לא היה בירושלים, לא יודע מה זה ירושלים. נוסע, הוא לא היה עלייה, לא, הוא לא רוצה לסום, לא, אני, מה זה? עלייה, זה קשה, איך אני? אתה מנהל לי להתגבר, פתאום הוא לא ירידה, וואי, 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 זה בכלל, עכשיו מה אני אעשה? זה לא הדרך, אולי אני טעיתי בדרך. אולי סיבובים, אולי עיקורים, אולי פתאום מחסום, פתאום פקק, פתאום זה. זה הדרך, אתה צריך להקריא את הדרך, הדרך, יש בעליות, ירידות, פקקים. כמה פקקים יש בדרך שלנו? איזה פקקים יש מדי פעם? איזה פקק? יש כל מיני, יש מחסומים, יש כל מיני בחינות. יש סיבובים, אוי. בסיבובים, אני חושב שהוא חוסר אחורה, אתה חושב אולי לטועה בדרך. אני חושב שאני נעשה כבר הפוך. לא, אתה לא עושה הפוך, זה הדרך. כבר אני צריך לעשות הפוך, כשאני אגיע בסוף לדרך, למטלה. נכון. כמו בגשמיות, אני נעשה איזה בגשמיות שאדם יבין. כפרוחניות אומר לבן אדם, פתאום, משה, וואו, אם אתה תעשה בתמימות, בפשיטות, את היהדות, ותשמע ביהדות, ותשתדל, אבל לשפר, תשמע מה שיש ולשפר, אז אתה הולך בדרך הנכונה. והעיקר שלא יעבור יום לשעה התבודדות. כל יום שלך, בגישה עם הקדוש ברוך הוא. מה? כל עד השוב נותנים לך בגישה בקדוש ברוך הוא. כל עד השוב. אז אמנת הכותב כלל, מה הכלל? היית חושב אמנת עכשיו להגיד לנו איזה כלל עכשיו, עושה איזה יצא זה היה צריך לחזור בתשובה. צריך לחזור בתשובה זה שתדע את הדרך. תיתן חיוך ותשמע. תשמע בדרך וזו אל תתבלבל. אל תצפה לדמיונות. אז אומר רב נתן, וצריך שיהיה גיבור חזק, חזק לבבו בכל פעם, לבלי להניח את מקומו, משום ירידה שבעולם. כמו שלמדנו היום, שצורו של השם ברך, שבאמת, אם יש צדיק שמאמין בשם ברחמים של השם, אז אפילו העולם יעשו מה שיעשו. השם בעלת העולם כזה חסד, שזה יספיק. שיכול להספיק, תקט העולם, אפילו אם העולם לא יודע מה ישחית, לא יודע איזה מקום הגיע. הגיע, לא יודע איזה סיירה שבעולם. אז השם, בעצם הבריאה שברא, כבר יש חסד נעלם, שהחסד הזה, העולם הזה, הוא אין סוף. שאין, אין ציוש בעולם שלא יכולה, אין לזה להספיק לו? אין. אין ציוד כזאת. אז זה לא יכול להספיק לו? שאפילו בעולם לא יודע איפה הגיעו.
אז לכן כל אחד יקרא עצמו לעצמו התחזקות. מה אתה נשבר? עברת מה שעברת. חזק עכשיו! תמיד לדבר השם ותחם עליי. תעשה איתי חסד. באת עולם חסדי בעני. באת את העולם שגלות הרחמים שלך. תחם עליי. ואיזה רחמים שרוצה להתרחם עליי? רחמים שכשתרחם עליי, יהיה רחמים שלך יקדוש ברוך הוא. מה הרחמים שקדוש ברוך הוא צריך? שהבנים שלו, שלנו, לא נעשה עבירות, נעשה טוב. רחם עליי, תחזיר אותי בתשובה. רחמים שתרחם עליי, שתוציא אותי מהרע שלי, תעורר אותי מהשאלה שלי, תקרב אותי אליך. רחם עליי בו לעולם. תן לי את העצה, את הדרך, תתקרב אליך. רחם עליי בור העולם, תקרב אותי, תעורר אותי בור העולם. שזה בלת את העולם, שרחם עליי. יש לך כזה חסד נעלם, שיכול להספיק כל העולם תקן את העולם, אפילו יהיה העולם הכי מושחת בעולם. כל שכן ג'וק כמוני, ג'וקון כמוני. ואתה שהחסד הזה יספיק לו, לג'וק הזה. רחם עליי בור העולם, תחזק אותי, אבל אם לך הייתה התבודדות, אז מה עשינו? מה עשינו? כל העצות שאנחנו מדברים, בסוף איך תוציא אותם מהכל הפועל? זה כמו שאדם רוצה לעלות לשמיים, אבל אין לו חללית. אז מה יעשה? רוצה לנסוע לירושלים, אבל אין לו מכונית. מה, ילך ברגל? החללית זה השעה התבודדות. אתה יכול לרצות כמה שתרצה. מה אתה עושה? יש לך כלים להגיע לפה שאתה רוצה להגיע? יש לך כלים? יש לך. ויעבור יום, בלי שעה, יתבור דדות. איזה חיוך. איזה עולם יפה. איזה עולם מתוק. הקדוש ברוך הוא כמה אתה טוב בור העולם. כמה אתה טוב, כמה אתה רחמן. משתבח שמך לעד. איך העולם יפה. איזה תורה יפה אתה לנו. אבל רק כשמתקדמים לצדיק. שמלמד את השכל הזה. מתקדמים לצדיק. אז רואים כמה מתוק העולם. תראה איזה עולם מתוק. מאיפה שאתה נפלת, רק תרצה עכשיו, להאמין בשם, כבר מוכן לך חסד ורחמים, לא שיע אותך, ואתה יכול לזכות להגיע לדרגות הכי גדולות. וכמה שהשם עורר אותי יותר, שהשם נותן לי לדבר אתכם שוב על הנקודה הזאת, כי ככה השם השקעתי אולי שעתיים התבודדות על השיעור הזה היום. המון התלבטות היה לי מה להגיד לכם שיעור ו... אז זה השם, המון שהמון התבודדות היה לי על השיעור הזה. המון ביקשתי בקדוש ברוך הוא, הרבה מאוד. שצחנתי בעולם, שיהיה לי את הדיבורים, מה שצריכים להגיד לעם ישראל, ליהודים האלה שבאים לשמוע. אצלי השיעור, להכין אותו מאוד קשה לי הרבה פעמים. אני מרגיש שצריך ככה לפעול, להוריד את האור הזה לעולם. אז הוא עומד, מתחנן, שעות, מתחנן לפני בור העולם ש... נצליח להוריד את האור הזה, להוריד את האור לעם ישראל בפשיטות. זה לא קשה למצד ללמוד ולהבין בחסדי השם, שמכון אדם דעת. קשה למצד איך נצליח להוריד את האור לעם ישראל, שיראו איזה יופי. וכאן נקודה שעוררה אותי עוד יותר, להסביר אותה יותר. שכשאדם מאמין ברחמים של השם, מאמין, זה האמת, שהשם ברא, יש לו רחמים בלי סוף, וחסדים בלי סוף, הוא יכול להתעורר מהשינה שלו. למה אתה יושן את החיים שלך? למה את יושנת את החיים שלך? למה? למה? באמת הבן אדם יכול להיות בעל תשובה גמור. יכול לזכור להיות צדיק גמור. אם יאמין ככה, ברחמים מתחנן. אבל כמובן שישתמש עם זה. הוא מאמין שיש לו השם, אבל הוא לא מבקש שתרחם עליי. אז מה עשינו? כמו שיודע, פה יש עשיר, הוא לא נכנס, יש פה עשיר מיליארדר, שבשביל לתת לו מיליון דולר, זה כמו לתת לו שקל. זה אפילו פחות משקל, לתת לו אגורה. אפילו פחות מאגורה, הוא לא מרגיש. הוא לא ניגש אליו. אז מה עשית? יש לך עשיר, תיגש אליו. קח, תתן חיוך. יש לידך את הקשבוך, הוא שואב הרחמים. אבל אתה לא ניגש אליו, לא עומד מתבודד. לא בקש את הרחמים שלו. בוא לעולם, תרחם עליי, תוציא אותי מהרע שנמצא בו, בתאבות הטיפשיות האלה. מה ככה אני אעבור את העולם? תזכה אותי שאני טעם, הטעם, שאני אסכל. חיים יפים, כמו משה רבנו, לא פחות. הם בלימוד התורה, הם בקדושה, הם בענבה, בכל. לא פחות, מה יש?
אבל אתה כל יכול, ברחמים שלך גדולים בלי סוף. יכול, בתינופת הזו, משה רבנו, מה יש? אתה כל יכול, אתה בשבח. ברחמים שלך בלי סוף. החסדים שלך אין סוף. בוא לא, מכאן זה להאמין, להכניס את האמונה הזאת. להכניס את האמונה הזאת, ולהתעורר מהשינה. להתעורר מהשינה, להתעורר מהשינה. למה אתה בוא את החיים שלך בשינה, בעצבות, ככה, השלמת עם העובדה שאתה דתילוני, ככה, כן, כזה מין, זה, גמרנו. ניסית, אתה לא מסוגל, לא יכול. באמת אתה לא יכול, באמת אתה לא מסוגל, באמת אתה כלום, באמת אתה אפס, פחות באפס. אבל השם כל יכול. מה, אנחנו פנינו אליך שאתה תעשה משהו? רק שאתה תאמין בבעל הבית של העולם, שהוא כל יכול. ותפנה, תבקש ממנו, הוא ברא את העולם של להם עליך. ריבונו של עולם. תזכרו טוב את המאמר שרבנו כותב. כי השם ברך מחמת רחמנותו, ברא את העולם. כי רצה על גלות רחמנותו. ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה רחמנותו? על כן ברא את כל העולם הזה בשביל להראות רחמנותו. ריבונו של עולם. ברא את העולם של להראות רחמנותו. עכשיו למדנו לקטע הלכות. אבל אתה מסביר. יש נהס נעלם. נהס נעלם. שהאלה יכול להספיק אפילו עם העולם. לא בן אדם אחד. שבא עכשיו לעשות בתשובה. שבטח יספיק לו ועוד איך יספיק לו. כל העולם כולו השחית דרכו. כל העולם. כל העולם. ואתם לא מציירים לעצמכם מה שהיה בזמן המבול. תלמדו קצת מדרשים, קצת פרשים. תציירו לעצמכם מה שהיה. תזדעזעו. ישית כל בשר דרכו, הכל בהמות, חיות, עופות, הכל. נהיה תינופת, כל העולם. לא רק בני אדם, הכל. וגזל, והמאס, הכל. זה העולם מושחת לגמרי היה. אומר לך, נתן ברסלב, אם היה צעד כמו משה באותו דור, שיודע לגלות החסד הזה, גם המצב הזה היה מקיים את העולם, מסדר את העולם, מתקן את העולם, הכל. מתקן את העולם. גם מצב כזה. והעיקר זה לקחת את כל השיחה הזאת לעצמנו. להתחזק. לי, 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 لا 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 شاوين كده ديبورين لا نسمع لا نده للشم ولا ولا بذا ولا يفي برات ولا ده بقى يتبدد ومر مش ولا بذا ولا بذا ولا يفي اشتباش امخا ده متخيل ابي اسد بيد مخسي شبت الشم كبت يقول كم شو ولا يفي اذا ولا يفي ولا ما لاتا اذا تورنت تلانو איזה ברסלב נתת לנו בכלל, השתבר שלך, זה משם אתה כל החיוך. איזה חיוך, השתבר שלך. איזה דיבורים שומעים. כמה זה כיף, באים לדבר איתך, בואו, אתה מזכה אותי לדבר איתך. כמה שאני רוצה. פגישה, כמה שאני רק רוצה. איזה דבר זה, זה מעולם יפה. שאדם יכול לדבר עם בורא העולם, בורא העולם יכול לדבר איתו. יכול לדבר בורא העולם. איזה מתנה, איזה חסד. אני אומר, כשבורא, איזה רחמים זה? שאני יכול לדבר איתך? וזה כבר רואים את הרחמים שלך בלי סוף. שהרחמים שלך אין סופיים. אם אני יכול לדבר איתך, כבר רואים שהרחמים שלך אין סופיים. אין סופיים. אין גבול לרחמים שלך. אם אני יכול לדבר איתך. מתי שאני רוצה, איך שאני רוצה, בלי קשה למזכירה, אפשר כבר פגישה, לא, מה עסוק, לא צריך, ברוך השם, הבורא לא עסוק, השתבשנו. הבורא, לא שהבורא לא עסוק, אבל הבורא עצמו מגלה לנו דבר נפלא ונורא, שצריכים כל הזמן לזכור את זה בהתבודדות. שיהודי או יהודייה, הקטן, הקטנה ביותר, עומד להתבודד, הקשבוך הוא עוזב את כל העסקים שלו, ופונה רק לבן אדם הזה, כך כתוב. פלא עצום. לא רק שהוא לא עסוק, הוא אומר, לא, אתה בא לדבר איתי? עכשיו אני באמת לא עסוק, אני עוזב כל העסקים שלי, כי רק שזה מרצית את העולם, שאיזה יהודי הוא ידיע, יעמוד, ידבר איתי, יגיד לי, תחזיר אותי בתשובה. אז מה תגיד בו של עולם? איזה רחמים, איזה עולם מתוק זה? איזה יופי של חיים.
אבל לא רואים את היופי, כי לא עושים שעה התבודדות. לא עושים שעה התבודדות, הוא רואה איזה יופי, כל יום! אתה בא שמו, אתה בא לשדה, אתה בא ראש עולם, חיים עליי, בורא עולם, בורא עולם, אבא של שמיים, תענה עליי, קרב אותי, תדריך אותי, איך אני אתחיל עכשיו מהחדש, איך אני אזכה, להתחיל דרגה דרגה, לא להתבלבל גם כן, שאתה מוצא לעזור בתשובה, הוא לא יכול עכשיו לתקן את הכל בתחת, לאט לאט, לאט לאט, בו נקודה, התפעלה עליה, להחזיק בה חזק, רק ללכת עוד דרגה, לא להתבלבל, לא להתבלבל, להודות לשם, להתבדות בפני השם, כמו שאומר כך וכך עתתי לפניך, תסלח לי, תמחל לי, בוא לעולם, תראה איזה מסכן אני, יצלה שיגע אותי, בלבל אותי, אני מטומטם לגמרי, בלבל אותי, עשיתי עבירה כזאת, תחיים עליי, תמחל לי, תסלח לי, תן לי שכל שאני לא אחזור עוד פעם, מדבר עם השם, ומה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כמו אבא טוב, כמו אבא טוב, אתה עושה תשובה, אתם נהנים לך כל העבונות שלך, תגיד לי, בוא שולם, תחשוב, תחשוב שאדם בא לשופט פה בעולם הזה, והשופט אומר לו, לשם, עמוד. טוב, עומד, כן, בוא אני. אתה מודה שנגיד, סתם דוגמה, נסעת באדום, מודה. מה אתה אומר, האם עושה תשובה, מתחרט, עושה זה, טוב, תכנס בצורה איזה שנה. אתה בא לשמור, סלח לי, תמה לי, אומר, טוב, קבל עכשיו, בוא ונהג צמוד, בגלל שעשת תשובה. מוחל לך, אני אתן לך שכר על זה שעשת תשובה. איזה רחמים של השם? איזה רחמים של השם? אז למה אתה יהיה טיפש כאילו עשת תשובה כל יום? לא יודע מי משהו שעה כל יום. בוא נקרא לכם, אתם יודעים מה? אבל זה היה רמנתן יגיד יותר טוב ממני, בסדר? נגיד מה שרמנתן אומר. אומר רמנתן, בקיץ הזכות, אומר רמנתן, אני קופץ, כל הקטע הזה, אם היה זמן הייתי קורא לכם כל קטע, אבל פעם קרא לכם, שתבינו, אומר, עיקר התחזקות, איך אדם יכול להתחזק, אמרנו שאדם צריך להתחזק, נכון? מה קרה לנו פה? שאדם צריך לעבור עליו ירידות ניסוף, נכון? צריך להתחזק, נכון? טוב, בוא נראה מה רמנתן אומר, מה זה עיקר התחזקות? עיקר התחזקות, שיזכה להישאר, קיים, על מעמדו לעולם, לקיים, עם עסק שמיים שמעת, בציעה שעולה נקע, כי אתה צריך לעבור עליות וירידות, לא יעזור כלום, גם יעשה אלף התבודדויות, צריך לעבור עליות וירידות. זה הדרך, הוא נמצא בדרך, הדרך יש בעליות, ירידות, סיבובים, כל מיני עניינים. זה הדרך. לאחוז עצמו מה שנדבר תמיד, בכל אלפיות וירידות שבעולם, אפילו בשעות תחתיות, ממש, לא התייאש את עצמו שום אופן שבעולם, אז מה העיקר? הוא על ידי תפילה. כי עיקר התשובה היא תפילה. כה התשובה היא תפילה. בבקשה, תקראו. בבקשה. כה התשובה היא תפילה. זה תפילה. וכשמדברים על תפילה, מדברים על התבודדות. כי שלושת התפילות, אם עליהם כל יום 10 שעות התבודדות. אז שלושת התפילות האלה. צריך לעשות 10 שעות התבודדות, שנתפל שלושת התפילות כמו בן אדם. כל יום. רק עומד להתפלל, השם שפתה תפתח וגמרנו, רק מגיע התפילה, כבר רוצה לגמור את התפילה, כל הזמן, קיצור. אם אדם אין לו התבודדות, כמעט אין לו קשר עם השם, כמעט. אין לו שום קשר עם השם כבר. מה עם החיוך? בדיקת חיוך. נעשה פרסומת לזה, משעת שיניים, לא? נעשה פרסומת. אז אומר פה, כן, עדי תפילה, כי עיקר התשובה היא תפילה. כי על פי התורה, לא היה לבעל עבירה שום תקנה בעולם. כמובן, בדבר הזל, חכמים ככה אומרים, עשתה עבירה, אמרנו, שלם. אבל יש לנו דרך חפץ חסד הוא, הוא רוצה בתשובה, בקדים תשיבה לעולם, והתשובה היא למעלה מן התורה, ששם בינת תשובה להתהפך הכל לטובה, וזדונות נפחים לזכויות. ועיקר התשובה היא תפילה. היא תפילה גם כן למעלה מן התורה. כמובן בדבר רבנו בכמה מקומות. כי תפילה היא דברים העומדים ברומו של עולם. מנת נסתרות שבתורה למעלה מן התורה. רק כמי שרוצה לשוב לשם ברך באמת,
עיקר התשובה שלמה היא על ידי התפילה. דהיינו שיתפלל תמיד להשם ברך שירחם עליו מעטה ויצילנו מעוונות, כי באמת כל אדם הוא בסכנה גדולה ועצומה בזה העולם, ובפרט הבעל תשובה שכבר נכשל במה שנכשל, ואיך יזכה לשוב, כי בכל יום יצרו של אדם מתגבר עליו, בכל מה שאדם רוצה להתגבר על היצרה הוא מתגבר עליו ביותר, כי כל הגדול מחבלו יצרו גדול ממנו, כמו שרואים בחוש, כי הוא כמו שני בני אדם שנחמים זה עם זה, וכשרואה אחד שחברו מתגבר עליו אז הוא מתגבר ביותר. ואם כן, איך יזכה לתשובה? כי תרף שרוצה להתגבר על מה שצריך להתגבר, מתגברים עליו ביותר, כי העיקר הוא תפילה והתבודדות. צריך להרגיל את עצמו להתבודד בכל יום ויום בינו לבין קונו, להפיל תחילתו לפני השם ברך המלא רחמים בכל עת, שיזכהו לשוב בתשובה שלמה באמת, ואפילו אם רואה שאינו פועל בתפילתו, כי עדיין מתגברים עליו יותר, אבל פי כן יעשה את שלו ויתפלל תמיד לשם רך, אולי יחוס, אולי ירחם, כמו שכתוב קבל השם וכו'. ורשי פירש, אם לא תקבל תפילתך חזק ויאמץ בך וחזור וקבל השם, כמו שאמרו עזר, אם רואה אדם שיתפלל לא נענה יחזור ויתפלל. כל זמן שאין האדם, כל זמן שהאדם הוא לא חזק בדעתו שתמיד יקבל השם ויעתיר אליו, אף אם יעבור עליו מה שיעבור עליו, עדיין אין תשובתו שלמה, כי מי יודע מה יולד יום, אולי יבוא עליו ניסיון או מכשול שיכול לעזוב את הכל חם שלו, שיפול לגמרי. אבל אם האדם חזק בדעתו שכל יום יעשה שעה התבודדות, קיצור, מה יעבור עושה שעה התבודדות, הוא אומר לא יכול לדבר, אל דבר, תעבוד שעה, אל דבר, תעבוד שעה. גם אני עמדתי הרבה פעם משעה בשתיקה, לא יש שם פתאום קיבלתי כזו אמונה שיכול לדבר כבר חופשי, גם לא נולדתי גם ממנו, גם אני עמדתי בשתיקה, גם עליי עברו בלבולים, ועשיתי שעה, עמדתי דוד רבה, גם כל אחד, לא אמר בשתיקה, עקר שעה כל יום, אם לא, אתה בסכנה. אומר פה רב נתן, עיקר התשובה זה תפילה, אם לא, אז אני הדתי, זה עושה, עבר על החיים, חיים יפים מאוד, אפשר לזכות להיות בעל תשובה אמיתי באמת, שטעם טעם החיים האמיתיים באמת. שטעם טעם שטעם משה רבנו, שטעם דוד המלך, שטעם רבנו ברסלב. אפשר לטעום. אפשר לזכות לדברים נפלאים. אפשר לזכות לדברים גדולים. להתעוררו. בקשו רחמים השם. בקשו את החסד של השם ברך. בקשו את הרחמים של השם. בקשו את החיים עליי. גם אני אזכה לטעום. ואני אצא מהשטיות שלי, מהרע שלי, מה לכלוך שאני נמצא בו, מה בוץ שאני נמצא בו, מה ביוב שאני נמצא בו. בעולם, תוציא אותי מהבצועה שאני נמצא בו. מה עליי בורא עולם? רחם עליי, רק כשזה ברת את העולם, שרחם עליי. תעזור לי. אז בדיוק אמרתי השבוע שיעור, ביום שלישי בישיבה, אז אמרתי שהבן אומר שמי שנותן צדקה, אז הוא יכול להנצל מהעוונות. למה? שאם אדם נותן צדקה, אז הוא רחם על הבריות. אז כל רחם על הבריות, הם מעלה מן השמיים. אבל אם אדם אין לו דעת, אסור להם עליו. אבל בן אדם הזה נתן צדקה, ואין לו דעת. אז רוצים להם עליו מן השם, מה עושים? נותנים לו דעת, ששיכולים להם עליו, אז נותנים לו עליו. כשנותנים לו דעת, מלא ונצלול מעבירות, כי כל העבירות זה שטויות, זה הבן. קיצור. אז אדם עושה עבירות, כי מסכן, איבד את השכל שלו. אם יש לו שכל, לא עשה עבירות. ואמרתי, כל אברהם הבריאות, מה אברהם עם עליו? נותנים לו איזה דיסק. ככה אמרתי בשיעור. סבא שיעור ניגש ליהודי. אומר, אתה יודע מה שאתה אמרת, זה לקפוץ. אומר, הייתי באמריקה, ומעבור עליה שנים קשות מאוד. קשות, ובפרנסה, עד שהשארתי את אשתי בילדים בארץ, ונסעתי לאמריקה אולי שמה. וגם שמה עבר עליה מה שעבר עליי. והכל לא הלך לי. אומר, איזה חסיד עבר, בארצות הברית, בניו יורק, נתן לי דיסק שלך. ומשמה, נהיה לי השנים הטובות. משם, מה הדיסק הזה? התחלתי לשמוע את הדיסק, לשמוע אותו ולשמוע אותו, ומשם התחלתי כבר לחייך, הוא אומר, התדברתי באמונה וכו'. אמרתי, לקח עוד דיסקים עכשיו. הגעת. השבוע הייתי בנתיבות. ניגש אליי איזה אברך, אומר לי, תדע לך, לא ידעתי כמה כוח הדיסקים האלה. ולא ידעתי. הוא אומר, כבר כמה וכמה אנשים סיפרו לו, שנתן להם את הדיסקים שהם עושים 6 שעות התבודדות ורואים ישועות. הוא אומר, אני אספר לך סיפור האחרון של שבוע שעבר.
אומר, נספר לך. הוא מתן את הדיסק לאיזה יהודי, שכמובן הוא רחוק מתורה ומצוות, והתחיל לשמוע את הדיסק, והיהודי ההוא מסכן נתפס כי הוא עשה איזה עבירה, נתפס בית סוהר, והוא, אין הסיכויים, כולם אמרו לו, חבל לך על הזמן, זה... מה שאתה, יש כל הראיות נגדך, כמה שאני אתקבל. ההוא, באמת שככה, שמע את הדיסק והתעורר לדבר עם השם, עשה 6 שעות התבודדות, בלי על המשפט. הוא עשה 6 שעות התבודדות, כל הלילה עשה 6 שעות התבודדות. הגיע למשפט, השופטת נתנה לו מעצר בית, וזה סגרה לו את כל התיק. ואמרה לו, אני לא יודעת מה אני עושה. כי כל הראיות להכניס לך בפנים. ואין, וזה לא יודע, אני עושה נגד כל הכללי, כל ההוקים, כל הסכנים, כל, לא יודעת למה אני עושה את זה, לא מבינה. הוא בתוך ליבו אמר, אני מבין, דיברתי בעל הבית עלייך. 6 שעות דיברתי, מה? 6 שעות דיברתי. השבוע שמעתי עוד נס, כמו זה כוח של התבודדות. אחד סיפר לי, שהיה לו סעיף, שעל הסעיף הזה צריך מעשר עולם. והוא כמובן אמר, גם לימדתי אותו על אשר התבודדות, זה אישית דיברתי איתו, לימדתי אותו על אשר התבודדות. והוא מתחזק כמובן, ברוך השם. ואמרתי לו, תראה, אני מתפלא עליך, שהשופט יהיה סנגור שלך, השופט. הוא אומר, הגיעו למשפט, השופט אמר, את הסעיף הזה צריך למחוק אותו. אמרו לו, הסעיף הזה צריך למחוק אותו. והתביעה אומרים לו, אבל הסעיף הזה צריך למחוק אותו, בשביל מה הוא לא שייך לו הסעיף הזה? הוא אומר שהשופט עמד, ונהיה סנגור שלהם. ההוא, התובע, השופט אומר לו, אז נו, מה יצא לך מזה? אז מה תרביע מזה? הוא אומר, דבר, אז שסגל את כל התיקים שגלם. זה אמונה, כמו שאומרים, שהשם בעל הבית בעולם. לכן, בני ישראל היקרים, עסקו להפיץ הדיסקים. להזמנת קלטות יש להתקשר 052-2240-696 וכן ניתן לתרום לישיבה או לעשות הוראת קבע בטלפון 052-3372-280 אשרי מי שיזכה לקחת חלק עמנו בעבודת הקודש של ההפצה. אשרי חלקו בעולם הזה ובעולם הבא.